זה פרויקט ייחודי שמאפשר לאנשים בעלי צרכים מיוחדים להתנדב בתקופה של 4 שנים לצבא. הם היו במסגרות של חינוך מיוחד, הרגישו תחושה של כישלון, ופתאום הם מגיעים לנקודת זמן שבגיל שכולם מתגייסים לצבא, והשערים שלהם סגורים, הם לא יכולים להתגייס. ובעצם הפרויקט הזה מאפשר להם להגיע לצבא, לתרום, לתת מעצמם, כמו כולם. אני מנקה קשיות לערכות מגן. אני מכינה סוללות, ואני גאה שאני פה. ממש גאה שאני פה. הם חלק מאיתנו, הם נמצאים פה בתוך היחידה הזאת כחלק בלתי נפרד מכלל המשרתים. הם אוכלים איתנו בחדרי אוכל, הם עובדים איתנו בעבודות, תורמים לכל דבר ועניין בדיוק כמו כל חייל רגיל. קוראים לפרויקט הזה מגשימים חלום, אז זה לא רק חלום שלכם, זה גם חלום שלנו. חיבור בינם לבין החיילים ביחידה הוא חיבור שהערך הוא ערך מוסף גם לחיילים וגם להם. חיילים לומדים להכיר אותם, לאהוב אותם, לקבל את השונות שבהם ולהעריך את השונות שבהם. ולאט לאט הם הופכים להיות חלק בלתי נפרד מהיחידה, וביחידה מחכים כל יום שהם יגיעו. באים כל יום בבוקר, מתפזרים לעבודות שונות. אנחנו פה לוקחים את המחשבים ומפרקים אותם לחלקים. לעבוד פה זה הכי טוב שיכולתי לבקש. אני שמחה שהם הגיעו, ואנחנו אוהבים אותם, וכיף לנו בחברתם. שמח לראות שמצליחים להביא צעירים עם מוגבלויות להתנדבות בצה"ל. גם ראוי מבחינה ביטחונית, גם ראוי מבחינה חינוכית, גם ראוי מבחינה חברתית. בהחלט יישר כוח לכל מי שמשתתף בזה. פרויקט גדולים במדים מתחיל אומנם בצבא, אבל הוא לא נגמר רק שם. נוכחנו לראות שהוא משמש מקפצה עבורם גם בהמשך להשתלבות טובה יותר בחברה, בקהילה ובשוק התעסוקה. עמותת יד לילד המיוחד אימצה את הפרויקט ופועלת להרחיב אותו בעזרת השם עבור עוד אלפי צעירים עם מוגבלויות מכל הארץ. חלק מהפרויקט זה טירונות שעוברים שבוע ימים, לחלקם זה פעם ראשונה שיוצאים מהבית ושצריכים להתמודד ולישון מחוץ לבית בבסיס של צה"ל. עושים טירונות, מלמדים אותם על ערכי צה"ל, טיולים בארץ, הכרת הארץ, בעיקר שמירה על כבוד האדם, וזה מה שאנחנו עושים פה ביום יום. הדגל שלי הוא כחול, הדגל שלי הכי יפה בעולם. אנחנו הולכים עכשיו בשביל ישראל. א', אנחנו צריכים להיות גאים בזה, נכון? דבר שני, אני רוצה לראות את כל הכלים שלמדנו. את הערך הראשון. ואחר כמוך. ואהבת לרעך כמוך. יפה. מסע כומתה, גדולים במדים יוצא לדרך! לא מאמינה שאני עושה את זה. זה גאווה לצאת. אז אני הולכת בזה עם ראש למעלה. חיכיתי למסע הזה, אני אזכור את זה לכל החיים. קשה להאמין, חיכינו בזמן הרגע הזה, ואני שמחה שהצלחנו. הפרויקט הזה הוא ברכה, הוא ממש מתנה בשביל הילדים האלה. זה גורם להם להרגיש שווים בין שווים. סוף סוף עשיתי את זה! גאווה גדולה, התרגשות גדולה, שספיר הצליחה לעמוד במסלול הזה של שביל ישראל, שהיא תקבל היום כומתה. אני חיכיתי 22 שנה לרגע הזה, והנה הרגע הזה הגיע.